אז מה נעשה היום? בוא נקפוץ על בניינים. אוקיי. וואו, אני וואי, שיט. אומייגאד, אני רוצה ללכת מפה. אז איך היה לך לואיג'י? לא טוב. למה? כי זה לא יהיה טוב. אני עכשיו... אוקיי. אני מוכן לפעולה. צוות הזרה יוצאים לפעולה. צוות הזרה יוצאים. אז איך היה לך קפקייק? טוב? אוקיי. היי, איך עונית כולה? עכשיו אתה. אוקיי. טוב, זמן לצאת. מכונית כולה באה. איך זה היה לך? טוב, תרשמו לייק וסאבסקרייב לערוץ שלנו, תודה.